כמעט אף אחד במטה ליפני לא חושב בלחינות על ביטחון של שאול מופז. אני מעמיד שאנחנו נוכל לספק את הבכורה. מה עוד לא נאמר על כוחו של מופז בשטח, על התמיכה שמעניקים על ברית הפעילים המרכזיים ובעדי העובדים? מחרתיים יהיה רגע המבחן. אם נשפוט רק לפי האווירה בקרב האנשים הקרובים אליו, הצבאים מסביבת מופז עבור כמעט, ובזאת פעילי השטח גם עכשיו שומרים על אופטימי. אני לא חושב ש... לא, זה לא. בתוך כל זה, מאשים היום מאיר שטרית את מטה מופז בהפצה של ידיעות שקריות על